סטודנטים יקרים, ברוכים הבאים למאגר המשפטי תקדין. המאגר המשפטי תקדין מבית חשבים מידע עסקי פועל כבר למעלה מ-20 שנה. תקדין הוא מאגר פשוט ונוח למשתמש ומעניק לכם את כל הדרוש לכם כסטודנטים למשפטים ובחינם. תקדין מכיל מעל ל2 מיליון פסקי דין ומתעדכן בכל שבוע באלפי פסקי דין חדשים. בנוסף, מאגר תקדין מכיל את כל החקיקה המעודכנת ומעל 50,000 תקצירים שיחסכו לכם זמן רב. על מנת לסייע לכם בלימוד הקורסים השונים, ליקטנו עבורכם רשימות קריאה, סילבוסים, של הקורסים אותם תלמדו. כל רשימת קריאה מכילה קישורים לפסקי הדין הרלוונטיים, כך שבלחיצת כפתור תוכלו להגיע לפסק הדין ללא צורך בחיפוש כלל. חיפשתם ולא מצאתם? תקדין מעמיד עבורכם שירות איתור מידע באמצעות משפטנים מומחים בחיפוש במאגרי מידע. סטודנטים יקרים, אתם מוזמנים ליהנות מגישה חופשית למאגר המשפטי הטוב בישראל עם כל המידע הנחוץ לכם. הגישה לאתר תקדין מתבצעת באמצעות שם המשתמש המודבק על גבי עטיפת התקליטור. היכנסו לאתר תקדין בכתובת www.takdin.co.il. בסרגל הכלים העליון, הקליקו על לשונית סטודנטים. הזינו את שם המשתמש המופיע על עטיפת התקליטור, וסיסמה תשלח אליכם מיידית במייל. שתהיה שנת לימודים מוצלחת ומחכים לכם בתקדין. נרשמתם? לנוחיותכם מדריך קצר למשתמש. חיפוש פסיקה. ניתן לבצע חיפוש פסיקה בצורה פשוטה ומהירה בשני אופנים. הראשון, באמצעות הזנת מספר ההליך במסך החיפוש, והשני, באמצעות הזנת שם אחד הצדדים. הקלקה על התוצאה תפתח עבורכם את פסק הדין המלא. בנוסף, ניתן לחפש במגוון חיפושים טקסטואליים. לדוגמה, קיבלתם עבודה בנושא תום לב ודרישת הכתב במקרקעין? בתקדין תוכלו לאתר פסיקה רלוונטית בצורה קלה ויעילה. במסך התוצאות תמצאו פסקי דין העוסקים בתום לב ודרישת הכתב. את התוצאות ניתן למיין לפי מספר פרמטרים, כמו תאריך, מספר עמודים, תקצירים ואזכורים. לדוגמה, באמצעות מיון לפי אזכורים, תוכלו לראות את פסקי הדין העוסקים בנושא המבוקש ואשר מוזכרים לעתים תכופות בפסיקה. חקיקה. בתקדין תוכלו למצוא את כל חוקי מדינת ישראל, חקיקה ראשית וחקיקה משנית. החקיקה בתקדין מעודכנת באופן שוטף וכוללת הפניה לתיקוני החוק לאורך השנים. לביצוע החיפוש, הקליקו על לשונית חקיקה במסך החיפוש והקלידו את שם החוק במקום המיועד. לחיצה על התוצאה תפתח את נוסח החוק המלא. בכל קורס שתלמדו, תקבלו מהמרצה רשימת קריאה, סילבוס, המכילה את כל פסקי הדין שתידרשו לקרוא. תקדין ערך עבורכם את רשימות הקריאה שהועברו ממוסדות לימוד שונים, כך שבאפשרותכם להיכנס לרשימת הקריאה ולצפות בתקציר פסק הדין ובפסק הדין המלא. אז איך זה עובד? במסך הראשי, תחת לשונית סטודנטים, מופיע קישור לרשימות הקריאה. לחיצה על הקישור תוביל אתכם לרשימת מוסדות הלימוד השונים. לחיצה על מוסד הלימודים הרלוונטי תוביל אתכם לרשימת הקריאה. בתוך רשימת הקריאה תמצאו את כל פסקי הדין עם קישורים. כל שעליכם לעשות על מנת לראות את פסק הדין הוא ללחוץ עליו. בנוסף, תקצרנו עבורכם פסקי דין המופיעים ברשימות הקריאה והם זמינים לשימושכם באתר. מאחלים לכם שוב הצלחה בשנת הלימודים החדשה ושימוש מהנה במאגר תקדין.